בוקר טוב, שבוע טוב, בעזרת השם החידוש בבית המדרש, נקווה שיהיה חידוש לטובה. אני צריך להתרגל לפנות את פניי לצדדים השונים כשאני מחפש את הבחורים, אז בעזרת השם נתגבר. טוב, שיהיה לברכה, בעזרת השם. כן, אנחנו בסימן פ"ה, יש כמה וכמה פרטים, הכל עדיין בהמשך לאותו עניין, והיה מחנך הקדוש, קדושת המחנה. אומר הטור, לא ילך אדם במבואות המטונפות, יניח ידו על פי ויקרא את שמה, ולא עוד אלא אפילו היה קורא ובא, צריך להפסיק. זאת אומרת, במבואות המטונפים, לנו אין כל כך מבואות המטונפים, אולי לפעמים כשהולכים בסמטאות של העיר העתיקה, אז לפעמים יכול להיות שאנחנו מגיעים גם למבואות המטונפים. כשהייתי במילואים לפני הרבה שנים, היינו עושים מילואים בעזה, בשנים הטובות שעוד עזה הייתה פתוחה לכניסת צבא חופשי, אז שם היו ממש מבואות מטונפים, שהביוב היה זורם חופשי בתעלה פתוחה ברחוב, עושים חריץ ברחוב, והביוב של הבתים זורם ברחוב, אז זה ממש מבואות המטונפים, אבל בארץ ממש לא שכיח. בכל אופן, נראה אחר כך שמדובר בשירותים ובמרחץ, שם זה נקרא מבואות המטונפים. בכל אופן, לא ילך אדם ויקרא את שמה, כי אסור לדבר בדברי תורה, ואם היה קורא ובא, צריך להפסיק, ואם לא פסק עליו הכתוב אומר, וגם אני נתתי להם חוקים לא טובים, ומשפטים בל יחיו בהם, נזיפה גדולה בדברי חז"ל, כי זה מבזה דברי קודש. ואם פסק, עליו הכתוב אומר, בדבר הזה תאריך בימים, כשיחזור, פסק רב אלפס, חוזר למקום שפסק, אפילו שעה כדי ללמוד את כולה, ורי פסק, חוזר לראש, וכו'. זה כבר דברים שמבוארים, לא נחזור עליהם, השולחן ערוך עצמו כתב אותם כמה פעמים, כן. וכל זה דווקא איך שהפסיק בלא אונס. שאם היה רוצה, היה יכול לקרות בעיה קיימן, שאפילו שעה כדי לגמור את כולה, חוזר למקום שפסק. טוב, זה כבר דיון בזה. כן, אז רק להזכיר לעצמנו, אי אפשר להתחמק, שלא להזכיר מאותו יהודי שבירושלים, ולא להתבלבל בשמות, כתוב לו, קראו לו רבי יעקב רבינזון, אבל הכינוי שלו היה רדיצ'קובר, היה בא מעיר רדיצ'קוב, ועליו יש כמה סיפורים. אז אחד סיפורים, קודם נתחיל בסיפור הזה, שהוא היה תלמיד חכם, אבל לא בדיוק מיושב בדעתו, אז, אבל תלמיד חכם גדול, ממש בקי וזה, והוא היה, את רש"י המעריץ, את הרמב״ם היה מעריץ, אבל את התוספות היה משהו, זה, אז כשהיה לו תוספות לא מובן, היה לוקח מספריים, גוזר את התוספות מהגמרא, זה לא, אבל שאלו אותו, אבל יש מצד השני גם תוספות, נו, יודעים מה הוא היה אומר? אוי לרשע ואוי לשכנו. זה, טוב, זה סוג של תלמיד חוכם. והסיפור השני, שהוא היה נכנס עם הרמב״ם לשירותים. זה אסור לערער במבואות המטונפים, לא לדבר ולא לערער בדברי תורה. אז היו אומרים לו, מה זה, זה? מה, הרמב״ם לא היה נכנס לשירותים? גם היה נכנס לשירותים, אז זה גם זה. אבל לפחות להזכיר גם דבר שהרב ציוד הזצל היה מזכיר בשמו, אני כך ראיתי אותו פעמיים עוד כשהייתי בחור צעיר בישיבה, היה נכנס בסערה לבית המדרש, זורק קושיות, זה מדבר בדברי תורה, זה ממש רוח סערה, והיה מלא תורה, אבל תורה מבולבלת. אז דבר אחד, כתוב שיצר רע נקרא מכשול, שבעה שמות נקראו לו, כתוב בגמרא בסוכה, שבעה שמות נקראו לו ליצר רע, נקרא מכשול. כתוב שהקדוש ברוך הוא שומר תורה ומצוות, וכתוב לפני עיוור לא תיתן מכשול. אז איך זה שכתוב שהקדוש ברוך הוא נותן, כתוב בראתי יצר רע. אלא מה, בראתי יצר רע, בראתי לו תורה, תבלין. אז לכן מותר לקדוש ברוך הוא לתת את המכשול הזה לפני אנשים, כי בראתי לו תורה, תבלין. והיה אומר שעל זה מה שאנחנו אומרים, שלום רב אוהבי תורתך, ואין לנו מכשול, הם סילקו את המכשול, אין בעיה של מכשול. טוב, אי אפשר שלא, שוב אני לא אזכיר דברים של, שוב, בנערותי, אבל ממשיכים את המסורת עם הידיעות, אז גם אמרנו נסיים את דבר טוב. כן, בכל אופן, הבית יוסף מזכיר כאן, סליחה, מקשה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
פסקו כל הפוסקים כדברי האוסר, ולאו דווקא לקרות, אלא אפילו להרהר אסור. הטור אומר אסור לקרות, הבית יוסף אומר אסור אפילו להרהר. אמר רבי חנן, אמר רבי יוחנן, בכל מקום מותר להרהר בדברי תורה, חוץ מבית המרחץ ובית הכיסא. ותמהני על רבנו יונה. השולחן ערוך לא מזכיר את זה, אבל בכל אופן זה עיקרון ברבנו יונה. אומר הבית יוסף, תמהני על רבנו יונה, שכתב בפרק היה קורא, עד תניא לא יברך אדם ברכת המזון בליבו, שמי לא יברך בליבו, צריך להוציא בשפתיו. אומר רבנו יונה, מי שהתחייב בברכה, ואינו יכול לאומרה שאין ידיו נקיות, או שעומד במקום שאינו נקי, כגון החולה שאין מיטתו נקייה, ואינו יכול לבטא בשפתיו התפילה, כלומר אסור לו לבטא בשפתיו, יש לו להרהר הברכה או התפילה שנתחייב, למרות שכתוב על ברכת המזון לא יערר אדם בליבו, כלומר לא יוצא ידי חובה, ואף על פי שאינו יוצא ידי חובתו, אלא באמירה, השם יראה ללבב ליתן לו שכר המחשבה, עד כאן לשונו. אז זה קודם כל חידוש של רבנו יונה, שיש דברים שאומנם אתה לא יכול לומר אותם בפה, אבל תהרהר בהם במחשבה. הרב מרדכי אליהו זצ"ל היה משתמש בזה מדי פעם, ואומר על תפילת הדרך, אם יוצא לדרך ויש ריח לא טוב או משהו, יערער בליבו את תפילת הדרך. למשל, והמקור רבנו יונה, אז בסדר, זה חידוש שלמרות שלא יוצא ידי חובה, אבל יש ערך לעירור כי השם יראה ללבב. אבל הבית יוסף מקשה, איך הוא, אם הוא במקום אסור, גם עירור אסור, כתוב בכל מקום מותר להרהר, חוץ מבית המדרש ובית הכיסא. אז איך רבנו יונה אומר שיהרהר את, את הברכה הזאת בעירור? אפשר דלב בידיים מטונפות או מקום מטונף ממש כאמר, אלא שזה לא נקי, אבל טינוף אין בהם, זאת אומרת זה משהו מקום בינוני, יש מקום נקי, ויש מבואות המתונפים, ויש מקום בינוני, הוא לא ממש מתונף, אבל כבר אסור לו לברך בקול, אסור לו לחתוך את הדיבור, אז במקום כזה, והמקום הזה, כיוון שהוא אנוס ואי אפשר לנק אותו, אינו רשאי להוציא בשפתיו, ומכל מקום יכול להרר בהם, כיוון שאין שם שום תינוף גמור, כן נראה לי לדחוק כדי ליישב דבריו. כן, אז זה לימוד בכל אופן שמדי פעם אנחנו יכולים לדעת שגם הרהור יש בו ערך, למרות שבדרך כלל אנחנו מצווים להורות, גם, כן, גם השולחן ערוך, נראה קודם את הסעיף הזה, לא ילך אדם במבואות המטונפים ויניח ידו על פיו ויקרא קריאת שמע, זאת אומרת, מה זה יניח ידו על פיו, מה זה עוזר להניח ידו על פיו, ואני אומר למשלבוע שאינו ניכר כלל שמרחש בשפתיו, שם את ידו על פיו, היום לא צריך לשים את היד על, על הפה, הולכים עם מסכה, אז כולם, כשהולכים עם מסכה, זה דבר, דבר גדול, אתה יכול להגיד כל מיני דברים, אתה יכול לדבר בטלפון מתחת למסכה, ואף אחד לא ידע שאתה מדבר, זאת אומרת, טוב, ננסה לפחות לבנות מסכות שאפשר לדבר מתחתם בטלפון, כן. ואפילו היה קורא ובא, צריך להפסיק שיגיע למבוא ים תונף, ואם שעה, אם הפסיק, אפילו שעה כדי לגמור את כולה, אינו צריך לחזור אלא למקום שפסק, השולחן ערוך פוסק כשיטת הריף, והרמ"א מזכיר אגב, יש אומרים שחוזר לראש כשיטת הריף בתוספות, וכן עיקר, מחלוקת ידועה. כן, ומוסיף השולחן ערוך בסעיף ב', אפילו להרהר בדברי תורה, אסור בבית הכיסא, בבית המרחץ ובמקום התינופת, והוא המקום שיש בו צועה ומי רגליים. אומר הרמה אפילו ללחות בית המרחץ, אסור ללמוד במרחץ. אז עד כאן זה באמת הדינים של, הדינים, הדין הרגיל שמופיעים גם בטור. כתב רבינו מנוח בירושלמי, אמרינן, דמותר להרר בדברי תורה בבית, בבית הכיסא. נו, אז מה, ירושלמי אומר, מותר להרר, הבבלי אומר, בכל מקום מותר להרר, חוץ מבית המרחץ ובית הכיסא. ולא פליג, אומר רבנו יונה, אומר רבנו מנוח, לא פליג על הגמרא דידן. דכי אמרינן, אסור להרר, אני מילי לכתחילה. כלומר, לשום מחשבתו וליבו לחשב בדברי תורה. זאת אומרת, הוא חבל לו להפסיד את זמן, אז הוא מערר בדברי תורה, הוא גורם לעצמו לערר בדברי תורה ולחשוב בדברי, כן, אבל אם היה תלמודו שגור בפיו והרהר לאונסו, מותר, עד כאן לשונו. אם הרהר לאונסו, מותר. מה זה הרהר לאונסו? מותר, הרי זה לאונסו,
אתה יכול אולי להתגבר, כן, והוא מבאר בגמרא, כן, לא משנה את הראייה. מכל מקום, כמובן, מאיר שתי הערות שהמשנה ברורה מאיר כאן, ומה שכתב, דאם ירהר לאונסו מותר, היינו, רצה לומר, דאם ירהר לא עבד איסורה. מה זה, איך אפשר להגיד? אם הוא אנוס, אז מותר. מותר לו להיות אנוס, מה זה מותר? שיעשה מאמצים, שלא יחשוב. זה, אז מה זה מותר? טוב, אני מכניס את עצמי לאונס ומותר. יש דברים, יש דיונים, אפשר לומר על מי שנכנס לספינה שלושה ימים יותר משלושה ימים לפני שבת, ונאלצים לחלל שבת בספינה, זה נקרא שהכניס את עצמו לאונס, אבל הוא מותר שלושה ימים לפני שבת, מותר ללכת בספינה, אפילו אם הוא יודע שהוא יצטרך, עלול להגיע לחילול שבת. כי זה נקרא מקרא זה לא נקרא מקרא משבתא, זה נקרא מבטח שבתא שעברה. אבל זה דוגמאות של להכניס את עצמו לאונס, בדרך כלל הפוסקים אומרים שאסור להכניס את עצמו לאונס. דוגמה שיש בפוסקים זה על מי שעבדו לו התרופות לברית מילה, ויש לו ברית מילה בשבת, השאלה אם למול ואז לשחוק את כל התרופות כי התינוק כבר בסכנה. אז אומרים הראשונים, לא יכניס את עצמו, ידחה את המילה, נכון, אין לך תרופות, אל תכניס את עצמך לאונס כדי שתיאלץ לך לשבת. אני רק אומר על הביטוי שמאיר המשנה ברורה, שאם זה לאונסו מותר, אז רצה לומר, דאם ירהר לא עבד איסורה, מאחר שהיה לאונסו. ברם לכתחילה, אומר המשנה ברורה, חובת גברה לדחות הערעור, וכל שכן דיבור אסור, וכן כתב וכו'. אז המשנה ברורה מדבר על אנשים שכל כולם מלאי תורה. אז מה יעשה את תלמיד חוכם שכל הזמן הוא מערער בדברי תורה ולא לא, לא יכול להפסיק? אז מה יעשה? אז אומר, יחשוב שם חשבונות ביתו והוצאותיו כדי שלא יבוא לידי ערעור. זאת אומרת, שיקח לעצמו חשבונות, משכנתה, דירה, אני יודע, במקולת, כמה יש לו לזה, ויחשוב את זה, יחשוב בשירותים כדי לערער. ובשבת, שאסור לערער בחשבונות של עצמו, יחשוב בבניינים וציורים נעים. טוב, זה רק מעניין, הפתרונות של המשנה ברורה, אני חושב שאצלנו זה לא כל כך קשה לא לאחר בדברי תורה, אבל המשנה ברורה, רואים מה זה תלמיד חכם שבאמת קשה לו. בירושלמי יש על מי שהיה מתפלל, מדובר בתפילה דווקא, אבל הירושלמי מביא על מחשבות, למשל, לספור כמה משבצות יש בדף חשבון אחד, כמה משבצות יש בדף חשבון. אפשר לעשות בשבת, לספור את הדף חשבון, להיכנס עם מחברת, דף מחברת, זה לספור כמה משבצות יש בדף מחברת. בירושלמי יש מבואר, עוד פעם, מבואר שהיו מערים את זה בתפילה, זה לא טוב, אבל בשירותים זה טוב. אז אחד היה אומר שהוא מערר בתפילה אם סגן המלך וממלא מקום המלך עומדים וצריכים שניהם להיכנס לאיזה מקום, אז מי מהם קודם? האם זה מכבד את זה? זה יותר מכובד, כלומר כל מיני מחשבות של חולין שאנחנו צריכים לערער בהם. טוב, כן. הרב קניבסקי אומר שהוא אמר על עצמו שהוא פותר תרגילי מתמטיקה בשירותים. תרגילי מתמטיקה, מצוין, יפה מאוד. אז זה לא נקרא לחשוב חשבונות, כי הוא לא עושה את החשבונות של ביתו. וחשבונות של ביתו אסור, אבל מתמטיקה, מצוין. אפשר גם להיזכר בסיפורים של חסמבה וטוב, אני אומר קופיקו, כן, כל מיני סיפורים כאלה, לחזור עליהם. בעזרת השם שנערר תמיד את דברי תורה ונתקל בבעיה בשירותים.